שלום רב לכם, לראשונה בתולדות המדינה מתיישב היום על ספסל הנאשמים ראש ממשלה מכהן לפתיחת משפטו. אחרי שנים של חקירות, טלטלות משפטיות ופוליטיות, נפתח היום משפטו של ראש הממשלה בנימין נתניהו. מלווה במאות מתומכיו, התייצב היום נתניהו בבית המשפט, תקף את מערכת המשפט ומבטיח, אמשיך בשליחות חיי למען מדינת ישראל. היועץ המשפטי לממשלה מנדלבליט פרסם מצידו הודעה לפי המשיך לפעול ללא מורא, גם אל מול הניסיון המופרך כלשונו לייחס לרשויות אכיפת החוק שיקולים לא ענייניים, ניסיון שאותו יש לדחות מכל וכל, כך מנדלבליט. הנה דבריו של נתניהו היום. אזרחי ישראל, מה שעומד היום למשפט זה הניסיון לסכל את רצון העם. הניסיון להפיל אותי ואת מחנה הימין. זה למעלה מעשור שהשמאל לא מצליח לעשות זאת בקלפי. אז בשנים האחרונות מצאו פטנט חדש. גורמים במשטרה ובפרקליטות חברו יחד לעיתוני השמאל, אני קורא להם חבורת רק לא ביבי, כדי לתפור לי תיקים מופרכים והזויים. המטרה היא להפיל ראש ממשלה חזק מהימין, ובכך להרחיק את המחנה הלאומי מהנהגת המדינה לשנים רבות. אגב, לא אכפת להם אם יבוא איזה פודל צייטן מהימין, כאלה תמיד ישנם. אבל אני לא פודל. אני לא מוכן להתאטרג, אני לא מוכן לעקור יישובים, אני לא מוכן לעשות עוד כל מיני דברים, ולכן צריך להפיל אותי בכל דרך. ולכן, אזרחי ישראל, אני ניצב פה היום כראש הממשלה שלכם בגב זקוף ובראש מורם. ואני דורש, חשפו הכל, גלו הכל. אני מבקש שהכל ישודר בשידור חי, שידור רציף ולא מצונזר. הציבור צריך לשמוע הכל, ולא דרך המסננת המעוותת של כתבי החצר של הפרקליטות. ואנחנו פותחים איתך, עורך הדין שמחה רוטמן, היועץ המשפטי של התנועה למשילות ודמוקרטיה. שלום, ערב טוב לך. שלום וברכה. איך נגדיר את זה? נאום אני מאשים של נתניהו? נאום אני מאשים של נתניהו. יש שם כמה נקודות ששמענו בעבר, יש שם כמה נקודות שפעם ראשונה שמענו את נתניהו אולי מתייחס אליהם בקולו. אני חייב לומר, הנאום, אני הסכמתי לכל דבר שנאמר, רק שבנוסף לרשימת האשמים הגדולה והנכונה שאמר נתניהו, הוא היה צריך להוסיף את מי שזה קרה במשמרת שלו. זאת אומרת, המהלך הזה של מערכת תביעה, והנאום הראשון של נתניהו, אם אנחנו זוכרים את נאום אני מאשים הראשון שלו, כן. שבו הוא דיבר על תפירות התיקים שהיו בעבר, על נאמן ועל ריבלין ועל רפול ועל היה זה קרה הרבה פעמים בעבר. רגע, אני רוצה להבין, אתה בעצם אומר לי כאן בנימין נתניהו שהתייצב היום בבית המשפט אחראי במידה מסוימת למשפטו, למעמד שהוא היה במרכזו היום בגלל חוסר הטיפול שלו במערכת המשפט לאורך השנים. נכון, המשפט וברשויות האכיפה. זאת אומרת, הוא תיאר תיאורים די מזעזים, ואגב שוב, בעיניי נכונים ב-100%, לא היה לי נקודה עובדתית אחת כמעט שרציתי לחלוק עליו. על שני הרונים, רוני אלשיך ורוני ריטמן, אדם יושב במשטרה, מאשים את ראש הממשלה בשליחת חוקרים פרטיים. זה נכון או לא נכון? שאלה פשוטה, בינארית, אחד או אפס. אם זה נכון, חמור מאוד, בוא נטפל בזה. הוא לא הצליח להביא לזה ראיות. אם זה לא נכון, למחרת בבוקר, אדם צריך להחזיק ארגז ביד, להכניס את התמונות של הילדים, את העציץ, וללכת הביתה. והדבר הזה לא קרה, הוא המשיך לנהל את ההליך. אז משהו בדיסוננס הזה הוא מאוד מאוד בעייתי. אם אתה חושב שיש לך מערכת משפט שהיא בעייתית, שהיא תופרת תיקים, השאלה שנשאלת ולא קיבלה מענה בנאום הארוך הזה, למה לא עשית דבר לטפל בה לאורך השנים? ואיך אנחנו מכאן ממשיכים הלאה? איך היועץ המשפטי שלדעתך שותף בדברים האלו? הוא עדיין היועץ המשפטי לממשלה שלך, אתה עדיין מסתמך על חוות הדעת שלו, הוא מכין לך עכשיו הסדר ניגוד עניינים. אתה סומך עליו או שאתה לא סומך עליו? גלעד צביק, ישראל היום, שלום, ערב טוב לך. שלום, ערב מסכים טוב. לתיאוריה הזאת של עורך הדין רוטמן? אני מסכים חלקית. אני חושב שאנחנו לא, אני מניח שעכשיו לא ניכנס לכל נבחי הסיפור של למה נתניהו לא
כמו שאנחנו מתארים, טיפל במערכת המשפט. יש גם נסיבות מקלות, אם אנחנו מדברים על תקופת אובמה, למשל, דברים אחרים להתעסק איתם, איראן. אבל כן, בהחלט, הוא היה צריך להיות יותר עם היד על הדופק, הוא היה צריך להיות קשוב יותר לדרישות של הימין לטפל במערכת המשפט, אבל אני לא מוכן לקבל את המשוואה שבה, טוב, נתניהו לא טיפל במערכת המשפט, אז עכשיו הוא חוטף. לא, אין זה, דבר זה כזה. זה ברור, זה אנחנו לא מדינה, מצדיק. אנחנו מדינה דמוקרטית, ובה... לא מדיחים ראש ממשלה, אפשר להגיד, בבינה בסדר, כמו ש... בוא נגיד ככה, שהרבה יחשבו שזה סוג של פוטש, זה משהו שהוא בלתי מתקבל על הדעת. עורך הדין גיל ביילין, שלום, ערב טוב לך. אהלן. מסכים עם... אני לא עורך דין, אני... כן, גיל ביילין, יועץ אסטרטגי, סליחה. אז מה אפשר לומר על הטענות האלה שמשמיע היום נתניהו? איך אתה רואה אותן? תשמע, קודם כל, זה היה The Bibi Show okay. היום. זה התחיל עם התמונה הסוריאליסטית שכולנו ראינו, שתוכננה היטב לפרטים, שהוא עומד על הדוכן, מחזיק את הדוכן, ביבי, עם אצבע מורה מאשימה, וכל השרים שרק לפני שנייה, היה נורא חשוב להקים ממשלת אחדות, חירום, בשביל המצב הכלכלי, בשביל הקורונה, בשביל כל מיני דברים, יצאו לטיול. אוטובוס, איזה אוטובוס? שיירה של לימוזינות. לעמוד אחריו עם המסכה הזאת על הזה, זאת אומרת שזה גם בגלל, כמובן בגלל הקורונה, אבל זה היה תמונת אבסורד שהם כולם עומדים ושותקים מאחוריו. אבל זאת הייתה באמת מקדימה. תמונת אבסורד או תמונה של תמיכה, של חברי מפלגה, בראש ממשלה שעומד הרגע, במשפט, אחרי שקיבל את אמון הציבור בשלוש מערכות בחירות, ציבור שנחשף לכתבי האישום, לחשדות, לאישומים החמורים, ובכל זאת רוצה לראות את בנימין נתניהו בראש הממשלה אחרי כל הדברים האלה. אז יש פה שני דברים. הסיפור של הממשלה, של שרי הליכוד בממשלת החירום הזאת, מאוד מאוד תפס אותי בבטן, כי אם אנחנו באמת רואים את הגברת הזאת שכולנו ראינו שלשום, שלא אכלה פרי ולא אכלה ירק הרבה זמן, ואוכלת עוד מצות מפסח ולא יודעת מתי תקנה לחם, והקימו כזאת ממשלה רעבתנית, וכולם היום שם מאחורי ראש הממשלה, תעבדו, אתם שם, פחות תעבדו, ראש ממשלה לא עובד בסדר, יש לו את העניינים שלו, יכול להיות שהוא מאוד מוכשר, ואני לא אומר... תיקון מערכת הצדק הפגומה לשיטתם, זה לא דבר חשוב שצריך להתייצב? יש שר לזה. יש שר בנושא הזה, אבל שכולם עומדים עם פה סתום, חוץ מזה, זה המשך אחר כך בנאום ההסתה שלו. עכשיו, נאום כזה, זה היה נאום הסתה נגד המשטרה, נגד... מה ההגדרה של הסתה? נגד התקשורת. רגע, זה ראש ממשלה. רגע, חברים, יש הרבה זמן להתווכח, רגע, כן. למה הסתה? הנה, אני שואל שאלת ביניים, למה הסתה? כי בעצם הוא כעס על כל המערכות האלה שהזכרתי עכשיו, וזה מערכות שהוא מינה. את מי שעומד בראש כל המערכות האלה, זה אנשים שהוא מינה, ולא יכלו לעצור את הסיטואציה הזאת, אז היום הוא כועס עליהם. אבל זה לא אנשים שאני מיניתי, זה לא אנשים שאתה מינית, זה אנשים אחד-אחד שהוא מינה. אז אני מבין שמלבד הוויכוח על המילה הסתה, אתה די מסכים עם התיאוריה שהציג כאן קודם לכן עורך הדין שמחה רוטמן. כלומר, יש כאן חלק שגם בנימין נתניהו אחראי לו. אבל אנחנו לא מדברים על האישומים, אנחנו רק מדברים על התוצאה הסופית, שהוא okay. בבית משפט. היו פה אישומים, וזה שהוא מנסה להגיד ימין ושמאל והיו בחירות, אז אוקיי. אז אם זה באמת החלטה של ימין ושמאל, והוא ראש ממשלה שנה 15 או משהו כזה, אז יכול להיות שלא צריך את בתי המשפט. אז בואו נשב פה במסגן, או נלך מחר לים, אפשר גם לסגור את המדינה. לא צריך בתי משפט. אם זה לא ימין ושמאל, ובגלל זה אני לא הייתי בהפגנה, אני לא הלכתי להפגנה בניגוד לאחרים שכן היו פה היום, כי בעיניי זה לא ימין ושמאל. כשזה כבר מגיע לבית משפט, זה okay. בית משפט. מאיה בן שלום, שלום לך. שלום וברכה. פעילת ליכוד. נכון. באה מבית המשפט. בוודאי. עייפה, כואבת, עצובה מאוד. בא לי לענות רק על מה שהוא אמר. כן. אני חושבת שעצם זה שהשרים עמדו היום מאחורי בנימין נתניהו, זה אחד הדברים הכי חשובים שהיה אפשר לעשות. אנחנו נמצאים ביום מאוד מאוד כואב וקשה בימין ובכלל במדינה. עצם זה שהכריחו ראש ממשלה שנבחר, שרוב הציבור תומך בו ומאמין בדרך שלו, ומבין שמשהו לא הגיוני מתרחש כאן, זה אך ורק, לדעתי כולם היו צריכים להיות, לדעתי זה היה אחד הימים, אני חושבת שיזכר לדיראון עולם, בעיניי זה יום, אני עייפה, וזה מה שהביא אותך לבית המשפט, כלומר, אנחנו לא מדברים כאן על שרים, אנשים פוליטיים, שיש להם איזושהי מחויבות, אולי אפילו אישית לראש הממשלה, שמינה אותם רק לפני כמה ימים ממש לתפקידים. ממש לא, אני חושבת שזה מחויבות המדינה. אני שואל אותך, האזרחית מן השורה שהתייצבה היום בבית המשפט, שהחליטה לעזוב את עיסוקיה, וללכת להתייצב לצידו של ראש הממשלה, מה הביא אותך לשם?
הביא אותי לשם המון, המון דברים. אני מרגישה שסימנו מטרה, והולכים כל הדרך כדי, אתה יודע, להתאים את, את המטרה שסימנו לעצמם לעניין עצמו. הם רוצים להפיל את בנימין נתניהו. מי זה הם? הם? אנשים שהוא מינה. עוד פעם, אנשים שהוא מינה, זה רק מוכיח לך כמה לחץ יש פה במדינה הזאת על אנשים. מה זאת אומרת? זה אנשים של ביבי, זה ביבי. מהמשטרה, משי ניצן, מדברים שנעשים פה ולא נחקרים, ולא נבדקים. רגע, גיל, בוא ניתן להשלים. כל מיני דברים הכי קטנים שקורים פה, כשאנחנו מגישים עליהם, תקשיב, לא נעשה פה כלום, לא נעשה פה שום דבר. מין איזה, הימין מדבר, קוראים פה דברים מזעזעים במדינה, בכל כך הרבה נושאים, כל העניין הזה של החקירות, כל העניין הזה של צצים פה דברים. למה אתם לא נותנים לימין את התשובות שהימין שואל אתכם? מי זה הממשלה הזאת קודם כל, בוא נתחיל. היה תוכנית של דרוקר, בוא ניקח אותה עכשיו, את התוכנית האחרונה. אתה נתת למישהו להביע דעה? אתה חושב שזה התשובות של אלי וייס? נו, באמת, אלי וייס יש לו 1,600 מסמכים. ארוכים, אבי וייס, סליחה, ארוכים, אלי ציפורי ואבי וייס, שניהם, כבודם במקומה, חיברתי אותם. יש להם כל כך הרבה חומר, נתנו לו, הוציאו אותו טיפש, שמו שם מוזיקה של מטומטמים, סליחה על הביטוי, באמת, שמו שם איזה מוזיקה, כאילו איזה, לא יודעת מי מדבר, וכל משפט שני שהוא מוציא מהפה, זה לא נחשב, הוא פה הוא משקר. זה לא רציני, זה לא רציני, תתייחסו ברצינות לטענות שלנו. אתם רוצים שאנחנו נחשוב שיש פה משהו בתיקים האלה, אתם רוצים שאנחנו נאמין לכם, ואנחנו לא, שאנחנו נאמין למה שקורה פה, תתענו לנו, אל תתמרחו תשובות, אל מאיה, אבל תסתירו צווי פרסום. את מצליחה להסביר לעצמך למה הביקורת העוצמתית הזאת של נתניהו על מערכת המשפט מגיעה לשיא דווקא עכשיו עם פתיחת משפטו? כלומר, אם היו כאן חולאים, כפי שהסכמנו סביב השולחן הזה שישנם בתוך מערכת המשפט, אז איפה היה הטיפול בדברים האלה? אני אסביר לך, יש לי תשובה לזה. קודם כל, להזכיר לך את כל הפרשות שהשימו את נתניהו, אתה זוכר שקראו לו בנג'מין, שעשו אותו סוכן מוסד פעם, זה התחיל אז. זה סוכן CIA. תקשיב, זה גם לא הגיע לשום דבר. מה זה משנה? אבל לאורך כל הדרך, כשאתה נמצא בתפקיד, וכל היום מראים לציבור שאתה שקרן ולא אמין. שיש שטויות של פייסבוק, אז זה פייסבוק. זה טוקבקיסטים. מה זאת אומרת? באיזה מדינה, כל יומיים פותחים איזשהו אישום אחר על משהו אחר, בסוף הוא מתגלה כלא נכון, מכפישים, ובוא נגיד, אתה יודע כמה אנשים יש בימין היום, שאומרים, טוב, ביבי, יש משהו. אוקיי. למה? זה לא נכון. גלעד, אני רוצה לחזור אליך. אנחנו שומעים את הדברים שאומרים שרי הליכוד, מוביל את הדברים אתמול, השר לביטחון הפנים אמיר אוחנה, שאומר, זה משפט של הימין. אתה מסכים? מדובר כאן במשפט של הימין? אני חושב, בוא נגיד ככה, אנחנו לא יודעים מה אנשים טילו בקלפי, אבל אנחנו יודעים מה שנקרא הגנה מן הצדק, שזה אחד הטענות שאני מניח שפרקליטי נתניהו יעלו, זה התחום של שמחה, בוא ניקח למשל את מדברים על סיקור אוהד, כן? על סיקור, הטיית סיקור, ובתמורה מקבלים איזושהי, הצד השני מקבל איזושהי תמורה. בוא ניקח למשל את חוק ישראל היום. אם נגיד יש לנו את אביגדור ליברמן, כן? שהסיעה שלו הצביע כפה אחד בעד חוק ישראל היום, ושיהיה ברור שאם חוק ישראל היום היה עובר, הנהנה הישיר היה בעצם נוני מוזס מול ידיעות אחרונות, ואנחנו יודעים היום שגם איתן קבל הודה שהוא התייעץ איתו בניסוח של החוק, שהוא היה מעורב בניסוח של החוק. עכשיו, אם אביגדור ליברמן מגיש את ההצעה ואחרי זה מצביע, וכל הסיעה שלו מצביעה פה אחד בעד החוק. ואנחנו יודעים שבאותה שנה ליברמן זוכה לשערים מפנקים, לכתבות מפנקות, לראיונות שמטיבים עמו. כלומר, רוצה לומר בשורה התחתונה, אם יש כאן סיקור אוהד, מדוע, שהפך כאן לעבירה במקרה הזה, בפעם הראשונה, באופן תקדימי, מדוע הדבר הזה לא נבדק, לא נחקר לגבי פוליטיקאים אחרים? לא, אז זהו. אז אני לא חושב שזה צריך להיחקר. אני לא חושב, עכשיו, מה יגידו? רגע, אבל אין ראיות. אבל מה זאת אומרת? אז בואו, ואם הייתם פותחים בחקירה, אם הייתם נכנסים לטלפונים של מוזס או ליברמן או היועצים שלהם, מה היינו מגלים? איזה תכתובות? אולי לא היינו מגלים כלום, אבל הייתה נפתחת חקירה, והיו הדלפות מהחקירות, וזה היה נפתח בכל יום בשמונה בערב בחדשות, זה היה מייצר איזושהי תודעה בציבור. אני לא חושב שזה פלילי, כן? אני לא חושב שצריך לחקור את זה, אבל אם אתם חוקרים, כן, שזה לדעתי מקרה הרבה יותר מובהק, כי במקרה של תיק 4000 לא היה סיקור אוהד, וגם לא באמת היו הטבות. גם דואגים כל הזמן להגיד סיקור אוהד, שוחד, זה לא שוחד. אם סיקור אוהד הוא בבחינת עבירה, אז מדוע זה לא נבדק לגבי פוליטיקאים אחרים?
א', זה כן נבדק לגבי פוליטיקאים אחרים, ולא התפתח לשום דבר, איפה שהם מצאו שלא, אבל עוד פעם, אני לא עורך דין, כמו שדיברנו בתחילת השיחה, אז אני לא יכול להגיד לך. אבל יש פה, סיקור אוהד זה בערך כמו לקרוא חמגשיות לאוכל ממסעדות במאות אלפי שקלים. זה הקיבוס הזה, הגאוני של ביבי, שהוא מלך הקריאיטיב. זה להתכתב עם העובדות בסך הכל. זה עובדות. להתכתב עם העובדות. מה היה בחמגשיות? 2 מיליארד שקל רווח. איזה קשר נורא קבר בחמגשיות. באותה תקופה. לבעלים שלו. למה שניים? למה לא 9 מיליארד? נו, באמת. אתה מבלבל בין מילדים. לא, לא, לא. למה? כי בשוחד צריך תן וכך. זה שאתה תעצים ותמציא גם את צד התן, או את צד הכך. בסיני, אתה מכיר את העובדות. לא, אז אני אומר, זה שאתה תעצים את צד הכך, לאין ארוך, לא יפתור לך אפילו קצת את בעיית צד התן. זאת אומרת... 1,700,000, בסדר? לא, אתה ממשיך לא להתכתב, אתה ממשיך לא להתכתב עם הטיעון. אני אומר לך, תן, כך ותן, שוחד. מה אני לוקח ומה אני נותן? אם אני אתן לך 2 מיליארד, 3 מיליארד, 20 מיליארד, זה לא משנה, בצד השני צריך להיות משהו, אחרת אין שוחד. הסיקור אוהד זה הצד השני. אז אתה אומר, במקום 2 מיליארד, תגיד 50 מיליארד, מה זה משנה? לא נתתי לך כלום. היותר מזה, התייצבו אצל דרוקר. לא, לא, אתה עורך דין רציני. יותר מזה, התייצבו. אתה מקשיב לך ואתה עורך דין רציני, יש פה שני צדדים. אם אתה אומר סיקור אוהד, אז יש פה גם את הצד השני. לא, אבל איפה זה? אבל סיקור אוהד לא יכול. חברים, אחד אחד. סיקור אוהד לא יורד רווח מאוד גדול. אתה עניין של סיכור אוהד. לראש הממשלה, שאני אגב מאוד מאוד מעריך אותו, אני מאחל לו באמת שיצא זכאי ונקי בשבילו ובשביל כולנו, שלא יהיה איזה מצב, אני גם לא מהקהילה של אנטי ביבי, ממש לא. ממש לא, הוא עושה דברים והוא עושה דברים טובים. אוקיי. ואני באמת מאחל לו רק טוב ושיצא לגמרי נקי מהסיפור הזה. הוא יצא. הוא רק דבר אחד אני יכול להגיד עליו. יש לו, זה ראש הממשלה שיש לו ערוץ שלו, יש לו עיתון שלו. לא, זה לא ערוץ שלו. באמת. זה לא ערוץ שלו. אני לא אמרתי איזה. יכול להיות שערוץ 12 שיושב שם עמית סגל. הבנתי. ויושב שם בטוח. בגלי צהל. כן. בגלי צהל. בבקשה, גלעד. הוא כל הזמן מיוצג השופרות שלו בכל המדיה. בוא תכבד אותנו, מרביילין. והוא מנסה להיות עמיד החלש. אני תוהה, הנה אגב, זה העניין, שופרות. כלומר, כל מי שחושב אחרת הוא שופר, אין לו דעה עצמאית, אין לו דעה לגיטימית. אם אתה חושב שתופרים פה תיק, זה אומר שמישהו הנחה אותך, כן? ניצולי שואה, ניצולי שואה גויסו. כן, זה אותו דבר. חברים... אותו קשקוש. העניין הוא, העניין נורא פשוט. לא, זה לא קשקוש וזה תמיד קורה בגלל הצדדים. גם 2 מיליארד, כן. העניין הוא נורא פשוט. אם אין סיקור אוהד, אם אבי אלקלעי עורך וואלה, אומר, נתניהו נכשל בוואלה, אוקיי? אז בעצם אתה לא אומר שנתניהו מושחת, אומר שנתניהו הוא או פרייר או מטומטם. אני לא חושב שמישהו חושב לא שנתניהו פרייר ולא שנתניהו מטומטם. לכן התיקים האלה הם בדיחה. פשוט בדיחה. עורך דין רוטמן, משפט לסיום, בבקשה. הטענה היא מאוד פשוטה. כל טענת השוחד של הסיקור אוהד היא באמת, היא עד כדי כך מופרכת שקשה להתייחס אליה. אז איך זה הגיע לבית משפט? הטענה של הפרת אמונים. עבירת הפרת האמונים בסופו של דבר היא עבירה שבית המשפט בנה אותה כעבירה פטרנליסטית. המעשה הוא מעשה הפוגע בציבור. העובדה שבית המשפט ובעקבותיו הפרקליטות לא מוכנים לקבל שהציבור הוא ילד גדול והוא יודע מה פוגע בו, והם מגינים על אמון הציבור בנתניהו, הם עכשיו הגישו נגדו כתב אישום בגלל שהוא פוגע באמון הציבור בו, שתבין, זה המבנה. אדם קיבל 1,350,000 מצביעים, אבל הציבור לא מאמין בו, וצריך את בית המשפט כדי שיגן על האינטרס, זה מילים של אהרון ברק, להגן על האינטרס של אמון הציבור במערכת הפוליטית. תודה רבה, על אמון הציבור בבית המשפט הולך ויורד. אוקיי. תנו לנו, כציבור, לבחור במי אנחנו נותנים את אמונים. ונזכיר שאולמרט קיבל 3% תמיכה, אנשים משווים לאולמרט, הוא קיבל 3% תמיכה לפני שהוא התפטר. אז אין פה בכלל מקום להשוואה. חברים. זאת השוואה מופרכת לכם. גבירותיי, גבירתי ורבותיי, תודה רבה לכם שבאתם אלינו. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות וממשיכים מיד. שלום, חזרנו ונספר לכם שעוד מעט רעיון שערך לפני זמן קצר בועז גולן עם ראש הממשלה בנימין נתניהו, אחרי הדיון הראשון במשפטו,
רעיון ראשון עם ראש הממשלה כאן בערוץ 20, רעיון שערך איתו בועז גולן לפני שעה קלה, נביא כאן אותו בעוד כמה דקות. חברת הכנסת קטי שטרית, הליכוד, שלום, ערב טוב לך גברתי. שלום וברכה, ערב טוב. תודה שבאת אלינו. גם את היית היום בבית המשפט. נכון, אכן, הגעתי. למה היה חשוב לך לבוא לחזק את ראש הממשלה? קודם כל, הגעתי יחד עם הרבה חברים טובים מהליכוד, שרים, חברי כנסת, ובעיקר מצביעי ליכוד, מצביעי ימין, שבבחירות האחרונות, מספטמבר למרץ האחרון, באו ותמכו והוסיפו 4 מנדטים. הגענו מ-32 ל-36 מנדטים, זה 4 מנדטים נוספים. רגע, זה קשור למשפט של ראש הממשלה או קשור להישגים של הליכוד? אני חושבת שבנוסף, בוודאי ובוודאי שזה קשור להישגי ראש הממשלה ולממשלה הקודמת. אבל הם באו ואמרו, על אף כתבי האישום, על אף מה שראש הממשלה מואשם, אנחנו באים ומביעים אמון מוחלט, והוסיפו על 32 המנדטים עוד 4 מנדטים. יותר מזה, וזה, ראית היום את הנציגים מכל הארץ, מצפון, מדרום, ממרכז הארץ, שהגיעו ואמרו, עם כל הכבוד להפגנות הדגלים השחורים, אנחנו עם דגלי ארץ ישראל באים ואומרים לראש הממשלה, באנו לחזק אותך. אז תני לי רגע להתעכב איתך על התמיכה הזו שאת אומרת במערכת הבחירות. מה המשמעות שלה למשפט בעצם, מה שאת אומרת כאן? העובדה שבנימין נתניהו עבר את המבחן הזה של הציבור, מה היא אומרת לגבי המשפט שלו? מה היא צריכה לומר לגבי המשפט שלו? תראה, בכל אמצעי התקשורת, מהבוקר שמענו מדינת ישראל נגד בנימין נתניהו. וכל מי שהגיע... אין, אבל זה משפט טכני מכתב האישום, אתה יודע, זה לא... אז אני אומרת לך, אני לוקחת את זה צעד אחד קדימה. כן. כל מי שהגיע היום לתמוך בראש הממשלה, בא ואמר, מדינת ישראל ותומכי הימין באו להצביע בעד נתניהו, ובאו לתמוך בנתניהו, באו לחזק את נתניהו. א', כי הוא בן אדם, כמו כל אחד אחר. ודבר שני, אנחנו מאמינים בך כראש ממשלה, ואנחנו לא חושבים שיש ראש ממשלה שהיה טוב יותר, שתפקד כראש ממשלה הטוב ביותר שהיה אי פעם, ואנחנו רואים את זה לאור כל ההישגים, וגם בתקופה הזו של הקורונה, עם כל המשברים והאתגרים שהיו במשבר, ראינו איך אנחנו כמדינה יצאנו עם מעט יחסית למדינות אחרות, עם מספר קטן יותר של נפטרים וחולים כמובן, והיום אנחנו נמצאים במצב שבו אנחנו פותחים את כל המשק. חברת הכנסת שטרית, אבל המשפט... כחלק, אז הנה אנחנו מגיעים למערכת יפה. המשפט, כי כחלק מהמדינה הדמוקרטית שאנחנו חיים בה, יש גם מערכת משפט. נכון, אז המערכת המשפטית שאנחנו מאמינים שיש שופטים בירושלים, כל מי שהגיע היום גם בא לחזק את המערכת המשפטית. אנחנו יודעים טוב מאוד כמה הפגנות היו מתחת לביתו של היועץ המשפטי לממשלה, כמה לחץ היה, כמה תקשורת התגייסה, כמה כעס וזעם, ואת יודע מה, אפילו מין צורה כזו של... חור שחור, זהו, נגמרה הדמוקרטיה, אין כבר כלום, הכל מתמוטט, הכל נהרס. אנחנו באנו היום לחזק את ראש הממשלה וגם את המערכת המשפטית, כי אנחנו מאמינים בחפותו של ראש הממשלה, אנחנו יודעים שיש לו גם חזקת חפות, ואנחנו מבקשים ודורשים, ואני בטוחה שנקבל גם הליך צודק, הליך משפטי צודק. לא, אבל כל מי ששמע היום את הנאום של ראש הממשלה, או חלק ממי ששמע היום את הנאום של ראש הממשלה, לא מצא שם בדיוק חיזוק למערכת המשפט, כמו שאת מתארת כאן, אלא ביקורת מאוד קשה ונוקבת על רשויות אכיפת החוק במדינת ישראל. כאשר ראש הממשלה מדבר על תפירת תיקים ועל אכיפה בררנית, זה לא בדיוק חיזוק מערכת המשפט. אז קודם כל, ראש הממשלה מרגיש שיש לו עוול. הוא דיבר מדם ליבו. הוא מרגיש שנגרם לו עוול. הוא מרגיש שהתיקים הללו הם תיקים תקדימיים. אני רוצה לשאול אותך שאלה, אמיר. איפה אתה מכיר פוליטיקה היום שמערכת המשפטית היום מביאה כתב אישום כלפיו לגבי סיקור אוהד? איפה? אין את זה בשום מקום. כולנו יודעים, כולם יודעים שפוליטיקאים צריכים מערכת יחסים, כמובן בשיא הזהירות עם עיתונאים. אנחנו מעבירים את מה שאנחנו עושים, אנחנו מאוד מקווים שנקבל גם סיקור טוב, והיה ולא קיבלנו סיקור טוב, אנחנו ממשיכים הלאה. אני רוצה להגיד לך, אני לגביי, אני טיפלתי בחודש וחצי האחרון בטיפולי הפוריות. כן. טיפלתי בילדים מפולין, מי קיבל את הקרדיט? אנשי הימין קיבלו את הקרדיט? לא. דווקא תמצא, לגבי פולין, תמצא את הורוביץ מתראיין בכל אמצעי התקשורת. ואני חלילה לא אומרת נגד, אבל אנחנו כבר מתחילים בסיכור פחות אוהד. אז מה, אז הרדיפה הזאת היא כלפי מחנה הימין כולו? זה מה שאת אומרת בעניין הסיכור האוהד? חד משמעית, מה שקורה היום, אני לדעתי, אני טוענת, כפי שטוענים גם חוקרים רבים, שמ-77 אליטות לא הסכימו עם המהפך. לא, הם לא המשיכו.
אתה מבין להגיד, רגע, אוקיי, יש פה דרישה מהעם. העם רוצה את הימין. בואו נראה מה... בואו נשלים עם זה. לא, לא ישלימו עם זה. לא משלימים עם זה, וגם לא ישלימו עם זה. ומה האחריות של נתניהו לגבי התפקוד של מערכת המשפט והתוצאות שאנחנו רואים היום, לפחות מנקודת המבט שלו, אותם שינויים שהליכוד, שנמצא בשלטון כבר 10 שנים, היה צריך להוביל, וכל פעם מצא איזשהו תירוץ אחר כדי לא לעשות, כדי לא להתעסק עם זה. הנה התוצאה שראש הממשלה עומד היום בנאום מאוד מאוד תקיף, שעל חלק מהדברים, כמו שאמר כאן קודם לכן עורך הדין שמחה רוטמן, הוא עצמו אחראי. נכון, אתה צודק, ואני לא הייתי רוצה דווקא להתייחס למה שהיה בעבר, אני רוצה להתייחס למה שבעתיד. אני חושבת ש... וצריך לעשות הפרדה בין השופטים לבין הפרקליטות או המשטרה, שזה גופים יותר פקידותיים לעומת השופטים שהם שופטים. הם שופטים, הם ישמעו והם יראו את כל הראיות, הם יחליטו ויש אמון מלא. ואת סומכת על בית המשפט? סומכת ב-100% בבית המשפט, לאחר שהביאו לפניו את הראיות, הוא יחליט האם נעשתה החקירה כראוי, האם הובאו הדברים כראוי, ואני בטוחה שיעשה משפט צדק לראש הממשלה. לגבי הפקידות, לגבי המשטרה, תשמע, אני אגיד לך, אני כמו כל אזרחית אחרת במדינה, כבר ראתה את כל התנהלות החקירות באמצעי התקשורת, ואני שואלת את עצמי, למה זה צריך להיות באמצעי התקשורת? למה אני צריכה לשמוע כל פעם מחדש קלטות, ציטוטים? זאת גם שאלה שצריך לומר, עלתה היום בבית המשפט, תמשיכי ללוות את ראש הממשלה בדיונים כאשר כל מה שצריך, אנחנו, אתה יודע, תורתו של ז'בוטינסקי, צריך גלגל, אני גלגל, צריך מסמר, אני מסמר. חברת הכנסת קטי שטרית, תודה רבה לך שבאת אלינו. תודה רבה. ברגעים האחרונים, לפני פתיחת משפטו, נפגש נתניהו עם ניצולי שואה, שבאו לחזק את ידיו, הנה קטע. תודה רבה לכם, תודה רבה. אנחנו באנו עם שמעון סבק, הוא מייצג אותנו, ואנחנו מודים לראש הממשלה, מחזקים אותך. לחזק אותך גם. באנו לחזק אותך בימים האלו הקשים, והבאנו לך את האנרגיות החיוביות. בטלוויזיה כמו שואלים, רוצים לא יודע מה לעשות. אסתי ליבר, איבדתי את כל המשפחה, מתפללים אליך כמו ביער שהייתי עם אחות פצועה, התפלאתי שלא תלך, היא רצתה למות מפצעים. והיא הבריאה, והגיעה ארצה. ואני גם עכשיו מתפללת שתצא, העם אוהב אותך, הצביע 5 פעמים בשבילך. כבוד ראש ממשלה, אנחנו באנו לאחל לך הרבה בריאות, בזמן הזה שכמה זאבים ונמרים רוצים לטרוף אותך, ואנחנו לצדך, ולא ניתן שיפגעו בך. היות ואתה דואג לנו הרבה מאוד. אנחנו מייצגים בית ילדים, בית... יתומי שואה. של ניצולי שואה. זה נחשב יש. ושלא יהיה שואה בעולם. ילדי השואה. תודה, תודה רבה לכם, יקיריי, אתם... שיתקיים בך הפסוק, ובהרת הרע מקרבך. תודה רבה לכם, תודה רבה לכם. מתי טוכפלד, הפרשן הפוליטי של ישראל היום, מתי שלום, ערב טוב לך. אתה אפשר היה לראות את התרגשות על פניו של ראש הממשלה, הוא גם הזכיר את המפגש הזה במהלך הנאום שלו לפני פתיחת משפטו. כן, קודם כל נאום באמת תקיף נגד מערכת המשפט, ונתניהו בעצם הוא עכשיו אוסף את כל העדה שהוא יכול. שמענו את קטי שטרית, ראינו את התמונות של חברי הכנסת והשרים בליכוד מגיעים ומביעים תמיכה, להפוך את זה למשפט של כולם, של מחנה שלם. יש בזה משהו, לא כל כך מסתדר עם ההסכמים הקואליציוניים שמהר מאוד כל הנושא המשפטי תוטה מצידו, מתחת לשטיח ונמסר לכחול לבן. זהו, אם יש כאן דברים כל כך מהותיים שקשורים בקלקולים בתוך מערכת המשפט, אז איפה הייתה התעקשות על תיק המשפטים נניח? אז לא הייתה, וזה בדיוק הנקודה. גם, אתה יודע, אפילו אם הוא היה מתעקש ונלחם על זה, ובסוף היה צריך להיכנע, אז היינו אומרים, אוקיי, אז הוא ניסה, אבל יש תוצאות בחירות, ויש הסכם קואליציוני, ויש ממשלת אחדות, ויש קורונה, בסדר. אבל לא ראינו שהוא באמת ניסה. זה היה נראה שממש על ההתחלה הוא ויתר על הדבר הזה. מסר את זה לכחול לבן בשנייה הראשונה של המסע ומתן, ולכן עכשיו לעמוד ולהגיד, זה משפט של כולם, הוא יצטרך לדבוק בהסכם הזה, להמשיך לתמוך בנתניהו, למרות הקושי, ולא לפרק את החבילה, רק הוא יפסיד אם הוא יפרק, הוא לא יהיה ראש הממשלה, אם הוא יעשה זאת.
מתי טוכפלד, הפרשן הפוליטי של ישראל היום, תודה רבה לך. אנחנו רוצים להפסקת פרסומות קצרה, ומיד כאמור, רעיון ראשון של ראש הממשלה אחרי הדיון הראשון במשפטו, רעיון שעשה איתו בועז גולן לפני שעה קלה, פרסומות, ואנחנו חוזרים. עוד מעט כאמור הרעיון עם ראש הממשלה בנימין נתניהו, אבל קודם נאמר שלום לפרשנים ולאורחים שמצטרפים אלינו כאן באולפן, עורך הדין מיכאל דבורין, יועץ אסטרטגי משפטי של הליכוד, שלום ערב טוב לך, עורך הדין אליאס אינברם, פעיל חברתי, מתי טוכפלד, הפרשן הפוליטי של ישראל היום, אתה נשאר איתנו, ואחרון חביב, איציק אלרוב, יועץ תקשורת, שלום ערב טוב גם לך. עורך הדין דבורין, איך אתה מסכם את היום הזה? בסדר. עבר, נגמר, השמיים לא נפלו, ראש הממשלה ימשיך לנהל את העניינים, יהיו תזכורות, עניינים, אני מניח שלקראת השנה הבאה, 2021, העסק יתחיל להתחמם, ועד אז יש לנו הרבה הרבה כיתור להוציא, נתניהו צריך לעשות הרבה עבודה, להכין את המשפט שלו, הרבה טענות על אכיפה בררנית, מכל הסוגים, ראית אפילו, אתה יודע, רק שבוע שעבר, סיפור עם דרוקר ומה שהוא מכניס לעניין. אז אם אני מסתכם עד עכשיו את הדברים שאתה אומר לי כאן, בעצם מעמד תקשורתי, אירוע תקשורתי שכולנו חווינו אותו היום, אבל בשלב הזה שום דבר מעבר לזה. ממש לא, כלומר, לא, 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 שום דבר מעבר לזה היה, נגמר. זה לא אירוע קל לאף אחד, להגיע לבית משפט, בטח לא כנאשם. אני חושב שראש הממשלה עמד במשימה בכבוד, נעם את נאומו, שידר את המסרים שהוא היה צריך לשדר לציבור שלו. והוא עמד בכבוד במשימה. אליאס, איך אתה מסכם את היום הזה? שיעור טוב לאזרחות, לבתי ספר, אני מקווה שידברו על זה. זה מצוין. באיזה מובן? במובנים של איך לא להפיל שלטון באמצעים משפטיים. אתה יודע, באפריקה מתחילים בעיריות כשעושים הפיכות, ובמדינות דמוקרטיות זה מחפשים אותך בציציות עד שאתה נופל. ולצערנו הרב, אנחנו, היו לנו מספר פעמים בחירות, והחדירו לציבור הזה קמפיין חזק מאוד של רק לא ביבי, ואתה מתחיל כבר להאמין. הציבור צריך להתעורר ולהגיד, חבר'ה, לא מפילים ממשלה בהליכים משפטיים, רק בקלפי. ראינו כבר מקרים שאנשים יצאו זכאים אחרי שכבר התפטרו, הלכו מהעבודה, מתפקידים בכירים מאוד, ובסוף גילו שהבן אדם זכאי. מה נעשה אם הוא יצא זכאי בסוף? נחזיר אותו לממשלה? טוב, יש לנו כנראה עוד שנתיים עד שנוכל לענות על השאלה הזו לפחות. איציק אלרוב, איך אתה חווית את היום הזה? בסופו של דבר נתניהו מסתכל על זה בצורה מאוד מאוד קרה, והוא גם לומד מקודמו בתפקיד, הוא ראה מה קרה לאהוד אולמרט כשהחליט לפרוש או הופרש שבועיים לאחר המלצות המשטרה. נתניהו החליט שהוא כאולמרט לא יעשה, כמעשה אולמרט לא יעשה, והוא עובד בצורה אסטרטגית מאוד מאוד ברורה, בניגוד לאולמרט שהפך להיות מבודד, הוא מראה כרגע כוח, אני לא נמצא לבד בזירה, יש מאחוריי לא רק את בחירי הליכוד, יש מאחוריי חצי עם, כולם ביחד איתי, זה כבר לא שופטים אותי, זה שופטים אותנו, זה קו שהוא הולך איתו כבר למעלה משנה, ובעצם בכוח הזה הוא מנסה לבוא לידי ביטוי, להביא את הכוח הזה לידי ביטוי בפני השופטים. אני לא בטוח שזה יועיל לו מבחינה משפטית, אבל כרגע מבחינה ציבורית זה בסופו של דבר. כלומר מה, שהשופטים התבוננו על האירועים, על התמיכה הזאת היום, ונסו לנתק את עצמו? יותר מזה, בגלל שאמרנו שיש לו שנתיים עד ארבע שנים, ואפילו יותר מזה, אם אנחנו ניגש לערעור, נתניהו כרגע מסתכל על זה עוד לפני מה יקרה במשפט, הוא צריך להיות חזק בליכוד. אם הוא יהיה חלש בליכוד, אם הוא יהיה חלש בציבור, יזיזו אותו בשנייה כמו שעשו לאהוד אולמרט. ולכן ההתעקשות שלו גם להגיע כראש ממשלה לפתיחת המשפט. להגיע כראש ממשלה לפתיחת המשפט, להראות שזה לא המשפט שלי, זה המשפט שלנו, זה לא אותי רוצים להוריד, זה אותנו רוצים להוריד. הרי אף אחד מהבוחרים שלו לא לקח את הסיגרים, והוא לא מואשם על השמפניות, ואין שום קשר לבזק. אבל בסופו של דבר שהוא מצייר את זה כמשפט שדה שעושים לכל מחנה הימין, זה מסייע לו להגיע למצב הזה כביכול ראש מחנה גוש הימין, וכתוצאה מזה המעמד שלו יהיה חזק, וכרגע בסיטואציה הזאת בחירי הליכוד אפילו לא יעיזו לעשות, להמרות את פיו. עורך הדין מיכאל דבורין, כמי שיש לו לא מעט שעות בבית משפט, כל המציאות הזאת שראינו היום ושאנחנו מתארים כאן סביב השולחן, נוגעת בשופטים? יכולה להשפיע עליהם? אני מניח שכן, אתה יודע, הם גם אפילו שמרו את המפגינים מבחוץ, הם קוראים עיתונים, הם בני אדם, יש להם משפחות, כך שזה בוודאי משפיע. אני שמעתי יותר מגורם אחד, וגם אתמול שהתראיינתי בערוץ אחר,
אתה יודע, איזה מין אמירה, שנתניהו כשהוא נכנס חזק במערכת המשפט, הוא בעצם פוגע בעצמו, הם ירצו ללכת איתו עד הסוף, ואני רוצה, אתה יודע, להתנער מהדבר הזה. מה זאת אומרת? השופטים צריכים ללכת ישר, בין אם הוא שקט כמו דאג, ובין אם הוא כל היום צורח. רק הראיות צריכות לדברות, וזה מזעזע אותי בכלל שבחירים לשעבר בפרקליטות, ככה מדברים, וזו קצת רוח הפרקליטות, כן? אל תיכנס בנו, ואנחנו אולי לא ניכנס בך. בסוף, אני מקווה מאוד שהראיות ידברו, יש הרבה מאוד חומר לנתניהו. חלק מזה שזה עבירות תקדימיות, ועוד אין ספור טענות מצוינות מחוות הדעת שיש לו מוויינרוט ומיועצת המשפטית של משרד ראש הממשלה, יש לו מספיק חומר עבודה, ואני מקווה שהשופטים יהיו קשובים, כי את התזה בסוף מנדלבליט וליאת בן ארי כן הציגו, כן. לא חסמו אותה בדלת ובשער, ותהיה לו בעיה עם העניין. ובכלל, אליאס, איך ראש הממשלה יכול לנהל את המאבק הזה מבחינתו? אני לא מדבר כרגע רק על המאבק המשפטי, אלא גם המאבק הציבורי שהוא מנהל. בצורה כזאת זהירה, שמצד אחד גם תהיה אותה ביקורת תקיפה, כפי שהוא משמיע אותה היום על מערכת המשפט, אבל כזאת שלא תחצה את הגבול, שלא תגרום כאן חלילה לתבערה ברחובות. שאלה מצוינת, אני חייב להגיד לך, והיום הוא אמר את זה במיני מסיבת עיתונאים שעשה, שיש שקוף. אם הדיון המשפטי שלו יהיה שקוף כל הזמן, מה שנקרא כמו אח גדול, כל הציבור יהיה לצידו, כי הציבור יראה בדיוק איך העניינים מתנהלים שם. כלומר, בלי פילטרים, שנוכל לשבת בבית, לראות את המשפט, לשמוע את העדויות, לראות את הקולות. ואז הציבור גם יראה שבפתיחה הפרקליטות התחילה גבוה, ולאט לאט היא תירד. לאט לאט היא תירגע. אגב, זה קצת, יש פה איזשהו דיסוננס. מיד, כן, בבקשה, אליאס, תשלים. לאט לאט הציבור גם יראה את זה, וגם הנופח שהיה בפתיחה הסתמצם, כמו כל דיון משפטי שאנחנו רואים את זה, ואני מאמין שבסוף גם לכדי חזרה לשגרה, מה שנקרא, חזרה לשגרה בצורה הדרגתית. כן, איציק. מצד אחד אנחנו מבקשים פה שההליך הזה יהיה שקוף, אפילו חלק מהבקשות היו שיפתחו מצלמות ויראו בעצם את כל הדיון, הבקשה של נתניהו, ומצד שני, כשנתניהו, מי שראה היום את השידור החי, ראה אותו מחכה עד שאחרון הצלמים יצא מהחדר, כדי שלא יתפסו אותו חס וחלילה יושב על ספסל הנאשמים, כי זאת תמונה שהוא ניסה להימנע. לא, אבל מצד שני, אי אפשר לבחור רק איזה חלקים אתה מראה לתקשורת ואיזה תמונות אתה נותן. כלומר, אם יש כאן משהו שהוא הליך שקוף ופתוח, אז בואו ניתן את כולו, לא רק את החלקים שראש הממשלה יושב על ספסל הנאשמים. לא רוצה שההליך הזה יהיה שקוף, כי זה יהפוך להיות בדיחה, הוא רוצה לומר שם את האמת שלו, הוא רוצה שהעורכי דין שלו יתנהלו כמו שעורכי דין מתנהלים מול שופטים, ולא כשהמצלמות פתוחות, ואז אתה יודע, המצלמה בסופו של דבר, אם אתה לא שחקן, זה לא יוצא לך כמו טבעי, כמו שאתה רוצה שזה יהיה. אבל הדבר היותר מעניין כאן כרגע זה להסתכל על האסטרטגיה של שתי מפלגות, אחת שהיא הפכה להיות שותפה חדשה של נתניהו, שזה בעצם כחול לבן, בני גנץ. הסיטואציה שהוא נמצא בה היא סיטואציה כרגע שהוא לא מצליח לבלוע את הצפרדה הזאת, כי ככל, אולי הוא ספציפית כן, כי הוא השלים עם זה, אבל חלק מחבריו למפלגה אחר, שותפיו לסיעה, היו צריכים לבלוע היום הרבה מאוד כדורים כנגד בחילות, כי הסיטואציה הזאת שבה הם רואים בעצם את ראש הממשלה על ספסל הנאשמים, הרי אם היינו עכשיו מסתכלים שלושה חודשים לאחור, היינו שואלים את עצמנו, אם היום הייתה סיטואציה כזאת שראש הממשלה יושב על ספסל הנאשמים, מה היה עושה בני גנץ אם הוא היה באופוזיציה? היה מכנס מסיבת עיתונאים בשעה 8 בערב, אומר לנתניהו, אתה לא יכול לנהל את הקבינט הביטחוני בבוקר, ואחרי זה ללכת למשפט שלך. זה לא יכול לקרות. אולי, איציק, כי עניין חזקת החפות, כי עניין חזקת החפות במדינת ישראל. הוא לא ידע אותה לפני חודש? לא, אבל השאלה אם הדבר הזה לא נשחק כאן, וזה מה שמאפשר את הביקורת, ואת העמדה הזאת שאתה מייצג, כפי שהיא באה לידי ביטוי, אתה אומר, אנשי כחול לבן. לא, בסופו של דבר יש את עניין חזקת החפות, שזה בסדר גמור, ראש הממשלה, יש לו את חזקת החפות, הוא צריך להילחם על חפותו, הכל טוב ויפה, אבל מצד שני יש גם את הנראות הציבורית, ויש גם עוד שאלה. האם חזקת החפות מאפשרת לך גם לנהל את המדינה בכלל, מבחינת האפשרות? האם אתה כראש ממשלה יכול גם לנהל את המשפט שלך? אבל קיבלת תשובה מהציבור, שלוש מערכות בחירות. קודם כל, אי אפשר לעזוב את הציבור. בעניין של בנימין נתניהו, חצי-חצי זה בסדר בתוצאה מול כחול לבן, אבל אני אומר, מבחינת בנימין נתניהו, כאשר 1,200,000 מצביעים, מתי, נכון? 1,250,000, נדמה לי, זה המספר המדויק שהוא מציין היום. ידעו על כתבי האישום, על החשדות, על האישומים, שלוש מערכות בחירות. אין על זה חלוקה. השאלה היא כרגע עם גנץ, שבא ועשה מסיבות עיתונאים ואמר, ראש ממשלה פלילי, זה לא בשבילי, פתאום הולך ויושב איתו. איך הוא התמודד? הרי אנחנו יכולים להסתכל כרגע מבחינת הגרף של הסקרים.
גנץ בסופו של דבר פוליטיקאי. ככל שנתניהו יתקוף יותר את שלטון החוק, את הפרקליטות, את מערכת המשפט, הצלילה תלך לא אצל הליכוד, הצלילה תלך אצל גנץ, כי יצפו ממנו הבוחרים שלו. או שתעשים, אתה אמרת קבינט פיוס, אמרת שתעצור את אותם מתקפות, אם אתה לא עוצר אותם, אתה הפכת להיות שותף שלו. הקהל שלו זה לא קהל ליכודי, זה קהל שרוצה לראות שמירה על שלטון החוק. גנץ יהיה בצלילה, ואז השאלה מה יקרה, אם יהיה פיצוץ והקואליציה תתפרק, או שאנחנו נהיה במצב... בשביל זה, מתי טוחפל נמצא כאן, כן, מתי. תראה, קודם כל, אתה אומר שבני גנץ ידע לפני 3 חודשים, הוא גם ידע לפני חודש, כאשר הוא החליט ללכת לממשלה. נכון. הוא ידע הרי על התאריך הזה, ועל השעה הזאת, ועל היום הזה, ועל הצלמים שיבואו, ובדיוק מה הולך לקרות, והוא גם יודע מה הולך לקרות בעוד חודש ובעוד חודשיים. אנחנו יודעים הרי עד התוצאה הסופית, אותה אנחנו לא יודעים, אבל את כל התהליכים אנחנו יודעים, יהיו עדויות, יהיו חקירות, יהיו חקירות נגדיות, אנחנו מכירים את התהליך. שאלה אם הוא יודע מה יקרה לגרף של הסקרים שלו. תראה, אין לו ברירה עכשיו, הוא כבר חתם, והמפלגה שלו חתמה, והם יושבים בפנים, אף אחד לא יפרק את זה בגלל עדות כזו או אחרת, בגלל פתאום איזה מידע חדש. לא בגלל העדויות, בגלל המתקפות, קשה להם, אתה תבין, בני גנץ, זה שנלחם על שלטון החוק, זה שנלחם לשמור על היועמ"ש, אתה רואה עכשיו מה עושה ניסן קורן, איך הוא ילך לבוחרים שלו, למצביעים שלו? למזלו של גנץ, הוא למד להבין שהמתקפות יבואו בכל מקרה. הם כבר הגיעו בכל מקרה כשהוא ישב, הם יגיעו בכל מקרה בשלבים הבאים. אם הוא למד את זה, סימן שהוא פוליטיקאי. יתקפו אותו. הוא, מה שהוא רואה לנגד עיניו, זה עוד שנה וחצי, הוא נכנס לבלפור. טוב, יכול כל להיות... כל דבר אחר לדעתי לא אני מעניין. רוצה להעלות עוד אופציה, שיכול להיות שאם חלק מהביקורת גנץ מסכים. יכול להיות, זאת גם אופציה. אפשרות, כן. אוקיי. אתה אומר כן. שהוא לגמרי כבר הפך להיות ליכודניק. צריך להסתכל לבמיר שבסוף אנחנו הולכים מתקדים לתקדים, וגם את התקדים הזה אנחנו נעבור. נכון. בכל זאת, יש פה חוק, והחוק אומר שראש הממשלה יכול לכהן עד פסק דין חלוט, והמדהים הוא שהפרקליטות, ככל שהיא, אתה יודע, לוחצת יותר ודוחפת, וחשבו שבהמלצות הוא ילך, המלצות המשטרה, ואחרי זה בכתב חשדות שהוא רגע לפני הבחירות, אז מגלים שהציבור בסוף, ואז נתניהו בעקבות הציבור, כי אם לא היה לו תמיכת הציבור, הוא כבר מזמן לא היה פה, הציבור לא קונה את זה, נותן לו את הגב, וגם החוק נותן לו את הגב, ולכל מי ששמחים לעידו, רואים אותו באיזה רגע של חולשה, איך אמרת, על ספסל הנאשמים, וואלה, קחו אוויר, בחור הזה עוד פה להישאר לא מעט זמן. אליאס, בוא נדבר גם על חלקה של התקשורת בתוך הדבר הזה, כי חלק מהעניינים המשפטיים שנמצאים בליבת ההליך המשפטי הזה, אם אנחנו מדברים רק על ההליך המשפטי כרגע, נוגעים לתקשורת. התקשורת באמת יכולה למלא את תפקידה בסיקור המשפט הזה, בפרשנות למשפט הזה. זה מחזיר אותנו אחורה לדיון של סובייקטיביות ואובייקטיביות, ובקושי אתה תמצא אנשים שהם נקיים, טהורים, ומדברים בצורה סובייקטיבית. כולם שם שוזרים את דעותיהם האישית. האובייקטיביות חלפה מהעולם, כבר לא מלמדים את זה בבתי ספר התקשורת. מה שכן אני שם לב, במקביל להליך המשפטי, שאני מרגיש שהציבור רוצה כבר לקבוע סטנדרטים חדשים של מעמדו של ראש הממשלה עם כתבי אישום בכנסת. אני חושב שלמחוקק יהיה לו תפקיד מאוד חשוב למועמדים החדשים בעתיד, אוקיי? שמה, מה, של, של... מה ישתנה? או מה צריך טוב, להשתנות? מה מעמדו של ראש הממשלה עם כתבי אישום? כדי שלא יהיה שוק בדבר הזה. כי נראה שהיה קו בשיח הציבורי של רק לא ביבי, והיה קו בשיח הציבורי של... תבנו כבר סטנדרטים חדשים. בסדר, הבנו, שמענו, אנחנו, יש כתבי אישום נגד ראש הממשלה נתניהו, אנחנו יודעים גם שיש קמפיין, אני יודע שיש גם תנועות רבות מאוד שמנסות להפיל אותו. אבל יכול להיות שמענו, שאת הסטנדרט... בכל זאת הצבענו לביבי וגוש הימין. אז זהו בדיוק, שיכול להיות שבדיוק את הסטנדרט הזה שאתה מדבר עליו, הציבור קבע בעצם ההצבעה שלו 3 פעמים לבנימין נתניהו במערכות הבחירות נכון, האחרונות. לכן אני מוסיף על זה, אנחנו כציבור רוצים, יש לקונה משפטית, לא נראה לי. אין שום לקונה בינתיים. ראש הממשלה יכול להישאר עד הסוף, עד ערעור בבית המשפט העליון. אבל זה הדיון הציבורי. השאלה המרכזית זה האם ראש הממשלה עם כתבי אישום יכול לכהן. זה היה הדיון, ולכן גם התגלגלנו לבית המשפט. תן לכם קוריוז, פרשת רות דוד ורונל פישר, זה תיק, אתה יודע, לא פרשות 4,000, נמשכת כבר 5 שנים בתי המשפט, עוד לא סיימו להעיד עדי התביעה, עדי הגנה עוד לא עלו, פה יש לך 330 עדים, ב-5-6 שנים הקרובות לא הייתי עושה תוכניות מיוחדות. זאת הסיבה שנתניהו כרגע בכלל לא מתעסק עם איך הנושא המשפטי שלו יתנהל, אלא יותר איך הנושא הציבורי שלו. ככל שהוא ימשיך להיות חזק בציבור, ככה הוא יוכל לקבל את הקרדיט הזה בתוך הליכוד ולהמשיך להוביל את המפלגה. אגב, דבר שמאוד מאוד מעניין לראות מה יעשו, זאת האופוזיציה החדשה מימין לנתניהו, האחות הקטנה שלה, עכשיו בני ימינה, נפתלי בנט, איילת שקד, סביב הנושא הזה, הרי הם הבטיחו שברגע שהם יהיו באופוזיציה, הם יהפכו להיות לוחמים בשלטון.
בשחיתות, ועכשיו הסיטואציה הזאת מכניסה אותם לאיזושהי בעיה, האם הם רוצים לאתגר את נתניהו רק בנושאים מדיניים, רק במה שקשור לנושאים ימין, נושא ימין אידיאולוגיים, או שהם כרגע יאתגרו אותו גם בנושא שלטון החוק. כרגע הם מנסים לשתוק, אבל בסופו של דבר אופוזיציה צריכה לנסות להפיל את הממשלה בכל דרך, וזה גם מה שהבטיח סמוטריץ', מי שראה בישראל היום, ליהודה שלזינגר, לעיתונאי יהודה שלזינגר, אצלכם בעיתון, ראה שהוא הבטיח לנסות להפיל את הממשלה הזאת בכל דרך. עכשיו, עם כל הכבוד לנושאים המדיניים, הם תקופה מסוימת מדברים עליהם, מתקדם או שלא מתקדם, אבל הם לא... כן, אבל נראה את סמוטריץ' שמנסה להפיל את הממשלה עם עניין הסיפוח, עם עניין תוכנית הריבונות. השאלה היא מה הוא יעשה בנושא המשפט של נתניהו, אם הם ימשיכו לשתוק או שהם יתחילו לנסות לאתגר את נתניהו, כי בסופו של דבר, גם בתוך גוש הימין, יש אנשים שרוצים שלטון חוק ולא רוצים מתקפות. אני לא מדבר כרגע על אלה שרוצים הפיכה שיפוטית וכאלה, לא מדבר עליהם. יש אנשים שרוצים כרגע, לא רוצים לראות את היועמ"ש במתחת מתקפה. יש אוכלוסייה כזאת, יש כזה קהל יד, והיום אם סמוטריץ' ובנט יתחילו ללכת לפנות אל אותו קהל יד, יכול להיות שזה יהיה נקודה מאוד מאוד מעניינת בקמפיין שלהם. קודם כל לגבי ימינה, אני חושב שהקו שלהם היה מאוד ברור עד עכשיו, לבוא ולשנות אותו זה פשוט אז הם ייעלמו מהמפה. לדעתי לא רק שצריכים להיעלם, הם צריכים אפילו להמשיך בקו הזה, כי זה מה שהקהל שלהם דורש. שוב, אנחנו רואים, חצי מדינה מרגישה שהיא על דוכן הנאשמים הבוקר, אבל שאלת על התקשורת, ושאלת האם היא יכולה למלא את תפקידה. אני רוצה להגיד לך שהיום התקשורת לא ממלאת את תפקידה, כי נמצא פה על הקף סיקור אוהד. וסיקור רועד זה משהו, אתה יודע, ראינו עיתונאים בישראל שהוציאו לרחובות על התאגיד, על ערוץ 10, על מקור ראשון היה, כל מיני דברים שיצאו לרחובות וזעקו לממשלה, פוגעים בנו וכו'. אין פגיעה יותר חמורה בעשור האחרון, אם לא יותר, בחופש העיתונות, מאשר שעומד פקיד, לא שופטים בינתיים, אלא בינתיים פקידים, ובאים ומסמנים. אתה יושב פה באולפן, והם, יושב מישהו עם פנקס ואומר, אתה שאלת אותו שאלה, זה היה מימין, וזה היה משמאל, וזה היה שוב, ובסוף נותנים לך ציון, אתה יותר ימין משמאל. אין, זה דבר שהיה צריך להוציא עיתונאים לרחוב, הדבר הזה. בסוף האירוע הזה גם הופך להיות עבירה פלילית. כן. בדיוק, כן. הרי זה התמורה לשוחד, כל הסיפור הזה. זה היה צריך להוציא עיתונאים לרחוב. שבאים פקידים, בא ליד בן ארי, בא מנדלבליט, לא משנה איך אתה קורא להם, באים ואומרים על בן אדם, על עיתונאי, על אתר, אינטרנט, שהוא מסקר לה באופן כזה או באופן אחר, אנחנו התקשורת, היינו צריכים לצעוק על הדבר הזה. אבל זה לא עיתונאי, זה לא עיתונאי מבחוץ. אומר לך ינון מגל, עיתונאי ימני, אף אחד לא חושד בו, הוא אומר, תקשיבו, אני בתקופתי, במה שהיה בוואלה, זה היה דבר שלא היה מתקבל על הדעת. אבל זה לא פלילי. לא משנה, הופעלו לחצים, אתה רואה שזה לאו דווקא נושאים של שמאל וימין. אבל תקשיב, אם העמידים אותו על דין על דבר כזה, את כולנו צריכים להעמיד לדין, על כולנו יש לחצים, וכולנו מקבלים תכתיבים לאורחים. אבל לא כולם מכתיבים לך מצד שלי. איציק, הוויכוח הוא לא על עצם קיום הלחצים, אלא העובדה אם הדבר הזה פלילי או לא פלילי, זה כמובן, זאת כמובן השאלה הגדולה. זאת השאלה, אם היו הקלות רגולטוריות, ובשביל זה יש משפט. כאן משפט לסיום, כן. משפט לסיום, שימו לב שבזק וואלה וידיעות אחרונות, שלושת התאגידים שעומדים במרכז כתבי האישום, לא ישבו היום על ספסל הנאשמים, והם היו אמורים לשבת שם, לא בגלל שאני אומר את זה, אלא בגלל ששי ניצן, פרקליט המדינה ופסיקה של 30 שנה אומרת את זה, וכל אחד שישאל את עצמו איך בזק שקיבלה הטבות של מיליארד שקל לא על כתב האישום, ואף אחד לא דורש את הכסף חזרה, okay. איך וואלה שסיפקה את השוחד והמנכ"ל שלקח 15 מיליון שקל הביתה, מסקת יד שתיים המושחתת, לא בכתב האישום, ואיך ידיעות אחרונות, היום מוציא שער על נתניהו כולו אדום וכולי, כשבעצמו הוא היה קצת לצוות, אתה יודע, בצד, כי זה כיסא חפוי ראש, והוא ממש לא שם. אליאס, רק אני מסכים איתך לגבי זה שזה אין פה לקונה משפטית, אבל אנחנו חייבים למועמדים הבאים בעתיד לייצר סטנדרט חדש לסטטוס שאנחנו נמצאים בו היום. רבותיי, תודה רבה לכם. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות נוספת. מיד כאמור, הרעיון עם ראש הממשלה, רעיון שעשה איתו בועז גולן, לפני זמן קצר, דברים ראשונים של נתניהו, אחרי הדיון הראשון במשפטו, פרסומות, ואנחנו חוזרים. חזרנו עוד מעט כמובטח הרעיון עם ראש הממשלה בנימין נתניהו, אבל לפני כן עוד כמה מענייני היום הזה. קובי פינקלר, פרשננו לענייני צבא וביטחון. קובי, שלום, ערב טוב לך. שלום אמיר, ערב טוב. 24 במאי, 20 שנים ליציאה מלבנון היום, קובי. כן, 20 שנה לאחר מלחמת, למעשה, לבנון הראשונה שמתחילה ב-1982, 2000 למעשה יוצאים מלבנון אחרי 18 שנה, שם בלבנון, והיום, ממש היום, מציינים את יום השנה הזה, ה-20,
ליציאת כוחות צה"ל מלבנון, כאשר כל הזמן נראים הטנקים שעוזבים את שטחה של לבנון, מדברים עם מפקדי האוגדות השונות, מדברים עם האנשים שהיו שם באותה תקופה, באותה עת. למעשה כולם מסכמים את תקופה, כי כל מי שהיה אז בדרגה כזאת ואחרת, באירוע כזה ואחר בדרום לבנון או בלבנון בכללותה, נמצא היום בצמרת הישראלית. כך למדוגמה את מפקד יחידת הקישור ללבנון, כמו שיש היום יחידות קישור לערים ולרשויות ברחבי הארץ, כן. אז ישנה מציאות של אז שהייתה יחידת קישור ללבנון, בראשה עומד אז מי שהיום שר הביטחון בני גנץ, מפקדי אוגדות, מפקדי פלוגות, מי שהיום למשל מפקד אוגדת הבשן, אוגדת 210, היה אז מפקד בסיירת גולני, בכוח של גולני, כך שלמעשה כולם היו בניו של אותה תקופה של לבנון. הסיכום המרכזי שעולה מכל הדברים האלה הוא שהיינו צריכים לצאת משם, ועדיין אפשר לומר גם היום אחרי 20 שנה, זאת הייתה יציאה לא מתואמת, השאירו שם את חיילי צד"ל, צבא דרום לבנון מאחור, נטשו אותם, וכולם משוכנעים שבאיזשהו שלב אנחנו נצטרך לגמול להם בצורה כזאת ואחרת. כן, קובי, ובכל זאת אנחנו שואלים את עצמנו, אנחנו יצאנו מלבנון, אבל האם לבנון יצא מאיתנו? בטח ובטח כאשר אנחנו מדברים על אירועי השבוע האחרון ואי השקט שם בגבול הצפון. לא, לבנון לא יצא מאיתנו. רואים את זה כל הזמן עם החיזבאללה. כל בית שלישי בדרום לבנון, כל בית שלישי שנמצא מולנו, מול כל גזרה שתיקח בכל 150 הקילומטרים מראש הנקרה ועד פסגת החרמון, למעשה כל בית כזה הוא בית של החיזבאללה, והוא מאייש מפקדות של החיזבאללה, טילים של החיזבאללה, תצפיתנים של החיזבאללה, כל מרעין בישין שנמצאים בדרום לבנון. כל הסיפור של דרום לבנון נמצא ועודנו וקיים כל הזמן. לאמור, צה"ל ערוך כל הזמן. ברור לנו שמבצע כיבוש הגליל, כפי שקוראים לזה, כוחות רדואן של הלבנונים או של החיזבאללה, שריר וקיים. הם לא מוותרים עליו ולו לרגע אחד, למרות כל הקשיים ולמרות כל המצב הכלכלי והבריאותי והנוקשי של איראן. החיזבאללה שמנו ליד את הנושא הזה של לבנון, של ישראל, למגר את כל הצדדים הללו, לכן גם המוכנות הגדולה של צה"ל. זאת גם הסיבה שאלוף פיקוד הצפון מכוון את כל עיתותיו בכל זמנו כדי לעשות את הרף הצפוני, למור כל אחד מהגדודים הסדירים בצה"ל יעבור מבחן בין שבוע השלם, האם היחידה הזאת, האם הגדוד הזה קשירו ללחימה בלבנון. כי לבנון, כמו שאמרת, לא יצא מאיתנו, וברור לנו שזה יהיה באחד מן הימים. טוב, קובי, מגזרת הצפון, בוא נלך אל מה שמתרחש בגזרת המרכז, בעקבות אותה הכרזה הפלסטינית על הפסקת התאום הביטחוני עם ישראל. התאום הביטחוני למעשה נמשך כל העת בצורה מינורית כזאת ואחרת. למור, עד הרגע, עד שעה זו שאנחנו מדברים, אמיר, לא הייתה למעשה שום פעילות שצה"ל או לא מנע אותה או מנע אותה. כיוון שצה"ל נמנע בלילות האחרונים, ב2-3 הלילות האחרונים, לעשות פעילות של מעצר מבוקשים, כאלו שלא הכרחים דווקא ללילה הזה, בגלל החג המיוחד הזה של המוסלמים, חג העיד אל פיטר. לאמור, אם הערב הזה, הלילה הזה, יום ראשון בלילה, מתבררת לנו עובדה שישנו מחבל חמוש שמתכוון לבצע פיגוע, לצאת לבצע פיגוע, יעצרו אותו. בשני הלילות האחרונים ובשני הלילות הקרובים, אם זה לא יקרה, צה"ל לא יעשה את הפעולה הזאת. אבל כל אימת שידרש לעשות איזשהו צורך במעצר כזה ואחר של פעילות מבצעית כזאת ואחרת, בצה"ל ימשיכו לעשות אותה. צריך להבדיל ולהבחין. ישנם שלושה מוקדים של תיאום ביטחוני. מוקד אחד זה פשוט של הרשות הפלסטינאית עצמה. מה קורה כאשר מפקד בגזרה רוצה לעבור מכיוון אחד לכיוון השני? לדוגמה פשוטה מאוד, מאזן או אחד השוטרים שלו, אחד המפקדים שלו, רוצה לצאת מרמאללה לשכם. מי מתאם את זה? עניין של הרשות. לדוגמה שנייה, ילדה ברמאללה חולה הערב הזה, ישנו ניתוח, צריך לעשות לה עכשיו בדיקה, מי יטפל בה? מי יטפל בנהלים הללו לעבור מרמאללה לבית חולים ישראלי? נקודה שלישית, כמו שאמרתי, הפעילות של צה"ל, אנחנו לא שואלים אותם. השתדלנו מאוד ואנחנו משתדלים מאוד לתאם את זה עם הרשות הפלסטינאית. אני חושב, אמיר, שהמבחן הגדול יהיה ביום שלישי בערב. אז יסתיים העיד אל פיטר. ביום רביעי בבוקר יצטרכו להיכנס לכאן 150 אלף פועלים פלסטינאים. Okay. הם מקבלים משכורת, וזה בשבילהם דבר מאוד משמעותי. קובי פינקלר, פרשננו לענייני צבא וביטחון, תודה רבה לך. ברוך ידיד, ראש הדסק לענייני ערבים, שלום, ערב טוב לך. אז מה המשמעות של ההצהרה הפלסטינית הזאת? תחזיקו אותנו? בשבוע שעבר אמרתי לך שאבו מאזן מתקרב, אז הוא עשה בינתיים את המינימום הדרוש לו כדי לבטל את ערוצי התאום, אבל הוא לא מבטל את הסכמי אוסלו לחלוטין, הוא נזהר שלא לעשות כך, ולכן הוא אומר, אנחנו פטורים מההסכמים, לא מבטלים אותם.
צריך לומר שמדובר בצעדי מינימום עם תהודת מקסימום, ולציין שלאחר ההצהרה של אבו מאזן, ביום חמישי נפגשו ראשי המנגנונים, ואז עברה ידיעת על הניתוק היחסים לצד הישראלי. המטרה של אבו מאזן היא להנות מצד אחד מהלחץ הבינלאומי על ישראל, ושים לב, מדובר בצעד הפיך מבחינת הפלסטינים, אבל לא להיכנס בעצמו למשבצת של מי ששבר את ההסכמים. ביטוי טוב לזה נותן ראש ממשלת הרשות מוחמד שטייה, כדאי שנראה חלק מהדברים שאומר בסוף השבוע, ולאחר מכן נתייחס לדברים נוספים. אז הנה. בשמכם, אואקד על הדעם הכמל, والتام للقرار الذي أعلن عنه سيادة الرئيس أبو مازن والقيادة الفلسطينية أمس والمتعلق بأننا في حل من جميع الاتفاقيات والتفاهمات الموقعة مع الجانب الإسرائيلي والأمريكي وسنعمل على ترجمة هذا القرار على أرض الواقع إن إعلان الضم لأراضي فلسطينية ومد السيادة الإسرائيلية على المستعمرات هو خرق للاتفاقيات الموقعة بين إسرائيل وفلسطين وضرب للقانون الدولي والشرعية الدولية وهو تهديد للأمن الإقليمي والدولي ويعكس برنامج الائتلاف الحكومي في إسرائيل الذي يعمل بشكل ممنهج على تدمير إقامة دولة فلسطين ויודף הדה כן באו דברים נוספים שאומרים הפלסטינים בשיחה איתנו במהלך סוף השבוע גורם בכיר מאוד מאוד לא נרשה טרור נגן על כל ישראלי שיקלע למשל לשטחי A זה במסגרת המחויבות הפלסטינית להיאבק בטרור אבל מה שקורה כרגע ברשות מתקיים גם לצד מספר הפרות סדר פנימיות ולראשונה מאז הודיע אבו מאזן על הפסקת התאום, הרשות נמצאת בפני המבחן הראשון שלה. בסוף השבוע היו מספר מוקדי הפרות סדר נגד הרשות בדהיישה, בתולקרם, בקלקיליה, בחברון, משום שהרשות חזרה ואסרה את תנועת התושבים במסגרת המאבק בקורונה. לא לשכוח שמדברים בעיד אל פיטר, מספר מוקדים שבהם הפלסטינים מתנגדים לרשות. וצריך פה לומר, אם המחאה הפנימית תימשך, זה מחרסם במעמדה של הרשות. אם זה חלילה זולג לכיוון ישראל, הרי המרחק מבית לחם לקווי החיכוך הוא מספר עשרות מטרים בודדים, זה למעשה יוכיח מה שאמר קודם כל קובי פינקלר, האם הרשות אכן עומדת במבחן של חוסר התאום. גל מוקד מתח נוסף מתקיים סביב המכפלה וגם סביב הר הבית. שים לב. סיפרתי לך לפני שבועיים שכוחות הביטחון הפלסטינים נפרסו במזרח ירושלים. כעת במסגרת הביטול התאום הביטחוני הם נסוגו למשל מאזריה, מאבודיס, מעוד מספר מקומות. מה שמאפשר לפלסטינים תושבי המקום להגיע להר הבית גם היום בבוקר תוך עימותים קשים עם משטרת ירושלים. ולכן אנחנו נמצאים ערב חג עיד אל פיטר בעוד יומיים, בעוד שלושה. כאשר אנחנו נידרש, הפלסטינים יידרשו לתאום יומיומי בנושאי בריאות, התחייבויות, העברת פועלים, העברת מיזים, כספים, שינוע סחורה חקלאית ועוד עשרות ומאות רבות של פעולות, נדע לבטח האם הרשות הצהירה או האם יש מאחורי הצהרות שלה גם ממש. ברוך ידיד, תודה רבה לך. גם לך. עוד מעט כאמור רעיון עם ראש הממשלה שעשה בועז גולן, הנה קטע מהדברים שיאמר כאן מיד נתניהו. אדוני ראש הממשלה, ערב טוב. ערב טוב לך. אנחנו נמצאים לאחר הדיון הראשון. איך ההרגשה שלך? תראה, אני חושב שזה היום חשוב. אתה יודע למה? כי בפעם הראשונה אזרחי ישראל שמעו אמת. הדברים שאני אמרתי מחוץ ל... אולם בית המשפט היו אמת. והגיע הזמן לומר את האמת. אני גם ביקשתי שיש שידור חי, רצוף, לא שקוטעים אותו וכל תועמלני הערוצים משחקים בו. שידור חי מלא, כי לי אין מה להסתיר. אני רוצה שהכל ייחשף. ושזה ייחשף, הבינו שכאן הם מנסים להפיל ראש ממשלה חזק של הימין, כדי להפיל את הימין לשנות דור. כולם מבינים את זה. אין לי מה להסתיר, אומר נתניהו, והרעיון המלא עם ראש הממשלה, רעיון ראשון, אחרי הדיון הראשון היום
בבית המשפט, הרעיון שעשה איתו בועז גולן, עוד מעט כאן נביא את הרעיון המלא. הייתה כותרת מאוד מרגשת היום, שבלעת היום הזה כמעט ונשכחה. אורן אלמן, מעמותת סיכוי שווה, שלום לך. שומעים אותי? כן. אתה שומע אותנו, אורן? טוב, אנחנו לא מצליחים לשמוע את אורן אלמן, אז ננסה לתקן את הקו איתו ונחזור אליכם מיד, הפסקה קצרה ואנחנו חוזרים. עכשיו אנחנו לתמונות המרגשות שמגיעות מפרו, לאחר 279 ימים בבית הסוהר ואחרי מאמץ של ישראלים רבים, בהם נשיא המדינה ראובן ריבלין, שוחררה היום למעצר בית הודיה מונסונגו, הישראלית בעלת הצרכים המיוחדים, נעצרה לפני 9 חודשים בפרו, לאחר שנתפסה בשדה התעופה בלימה, בטענה שהייתה שותפה לניסיון הברחת סמים. אחד האנשים שעבדו ללא לאות לשחרורה הוא אורן אלמן מעמותת סיכוי שווה. אורן, שלום לך. שלום אמיר, וגם למאזינים, לצופים והצופות. וכשאתה רואה את התמונות הללו, או מקבל את הטלפון הראשון הבוקר שעוננו על שחרורה של הודיה, מה עובר בראש? טוב, אנחנו את הידיעה הזאת כבר קיבלנו בשבוע שעבר, על זה שזה הולך לקרות, אבל זה מאוד מאוד מרגש מצד אחד, וסוג של ניצחון שהגיע מאוחר מדי, הגיע תשעה חודשים מאוחר מדי, כי כל מי שמכיר את הסיפור ומכיר את הודיה יודע שהיא לא הייתה צריכה לשבת אפילו יום אחד בכלא. אבל מצד שני יש דאגה שנמשכת, משום שבסופו של דבר אנחנו רואים שלב אחד, וזה בעקבות מאמצים של הנשיא, באמת כמו שאמרת, שהיא משתחררת למעצר בית, אבל היא עדיין עצורה, היא עדיין בפרו, והמשמעות היא שמצד אחד המשפחה תצטרך להיות איתה, והמשפחה הזו היא לא משפחה שיש לה כסף, היא תצטרך להיות איתה עכשיו, והדבר השני הוא שהמשפט הוא בעוד 14 חודשים, כלומר שאם לא יעשה מאמץ משמעותי לשחרר אותה, היא אמורה להיתקע שם בפרו 14 חודשים באותו מעצר בית, כך שאנחנו רואים את חצי הכוס המלאה, ותמיד צריך להגיד לברך, אבל מצד שני צריך לזכור שזה רק ההתחלה של הסוף, ואנחנו עוד רחוקים ממנו. כן, אורן, שהחודשים האחרונים היו קשים במיוחד, כי עניין הקורונה הקשה גם וביטל למעשה את הביקורים שהודיה כן זכתה להם, והיה כאן חשש גדול בקרב בני המשפחה באשר למצבה. תראה, אנחנו צריכים לדמיין, היא בחורה בת 13 או 14, יושבת בכלא שהוא הכי קשוח בעולם, משום שהכלא שם הוא לא הכלא שאנחנו מכירים, הוא לא כלא מסודר כמו אצלנו, לא שזה תענוג גדול אצלנו, אבל עדיין שם יש אלימות, שם מי שאין לו כסף ומי שלא יכול לשרוד בעצמו, פשוט מפוצצים אותו במכות כמו שאומרים. אז, ועל זה תוסיף את הקורונה, שהיא לא רק ביטול ביקורים, כי שוב, כמו שאמרתי קודם, למשפחה הזאת זה לא שיש לה כסף ויכולה לבקר אותה כמה שהיא רוצה, אלא צריך לטוס, טיסות ארוכות ומאוד יקרות ומסובכות, ומצד שני יש את העניין של הפחד שהיא גם תדבק בקורונה. כן. זאת אומרת, היא הייתה יכולה להיות במצב, הייתה יכולה לחלות בקורונה ולך תדע מה היה קורה שם. זאת אומרת, המצב היה מאוד מלא חרדות, מלא מתח, ואני שמח שהחלק הזה יסתיים, אבל כמו שאמרתי, יש עוד חלק. אורן, כשאנחנו מדברים על צעירים בעלי צרכים מיוחדים, או בעלי צרכים מיוחדים בכלל, אז בכל מה שקשור להתנהלות מול המערכת המשפטית במקרה הזה, אנחנו כמובן רואים, כאשר מדובר במקרים בישראל, אז ישנה רגישות גדולה. אתם מנסים, פועלים גם בעניין הזה מול הרשויות בפרו, להסביר את המורכבות והרגישות של הסיפור הזה? קודם כל, קטונתי, אנחנו בקושי פועלים בארץ, יש לנו גם משרד חוץ חזק מאוד שפעל בעניין הזה, וגם נשיא ששלח בקשת חנינה. בסופו של דבר מול ממשלה זרה צריך לפעול בדרכים המקובלות, ויש מדינה, ובגלל זה גם הייתה בקשה ופנייה למדינה, וגם עכשיו יש פנייה של המשפחה של כולנו לשר החוץ החדש, לגבי אשכנזי, שירים את המקל וימשיך את המאמצים שעשה קודמו ישראל כץ, וכמובן של הנשיא, בכדי להביא לשחרור שלה. אבל בסופו של דבר מערכת המשפט שם שונה ממערכת המשפט שלנו, וכל עוד אין משפט אז הם כנראה מתקשים לתת חנינה, ולכן יש פה תסבוכת שלמה. אגב, שתדע לך שאנשים עם מוגבלות בכלל באופן עקרוני מנוצלים בלי סוף,
ולא תמיד מערכת המשפט מצליחה לעשות את הצדק, ולפעמים הם יושבים בכלא, ולפעמים גם נכלאים, ולפעמים ראינו גם סיטואציות של משטרה בארץ, לא בחול, שעוצרת אותם ומתנהגת אליהם בצורה מאוד מאוד קשה. אז הדברים האלה צריכים להתנהג, צריכים לנהוג כלפיהם ברגישות, וצריך לזכור שאנשים כאלה, שהם עם מוגבלות שכלית, או על הרצף האוטיסטי, יש נטייה גדולה מאוד לנצל אותם. אנחנו כולנו תפקידנו לשמור עליהם ולהגן עליהם. אורן אלמן, מעמותת סיכוי שווה, תודה רבה ששוחחת איתנו ותבורך על הפעילות שלך גם בעניין הזה. אורן, תודה רבה לך. תודה רבה. תודה לכם ושיהיה לנו רק טוב. אמן. עוד הפסקה לפרסומות ואנחנו ממשיכים. חזרנו, ינון מגל, שלום, ערב טוב לך. מה קורה, אמיר? הפטריוטים כבר מוכנים? כן, כל הצוות פה מאחורי הזכוכיות מחכה, אבל יש רעיון עם ראש הממשלה, וראש הממשלה דוחה שבת, אז אנחנו, לא שבת, אבל דוחה אותנו, אז אנחנו נראה את הרעיון. חבר'ה, תחכו לנו שנייה אחרי הרעיון עם ראש הממשלה, הפטריוטים, בהרכב מלא הערב. אז בועז גולן, עם ראש הממשלה, לפני זמן קצר, רעיון ראשון של נתניהו, אחרי הדיון הראשון במשפטו, הנה הרעיון.